15,000 אפרוחים נגרסים לידי יום רק בישראל בתעשיית הביצים. אתם לא חייבים לקחת בזה חלק, אתם לא חייבים להשתתף בזוועות האלה. אפרוחים שרק נולדו מועברים לדריסה, הם בקושי יודעים ללכת. 15,000 ביום, 15,000 ביום, מספר מטורף. איפה חוק צער בעלי חיים שמדבר על אפרוחים בני יומם? 15,000 ביום, מספר מטורף. איפה חוק צער בעלי חיים שמדבר על אפרוחים בני יומם?